אינטרקלאב מועדון קרב משודר בחסות מועדון קרב קיקבוקס K1 הדרכה מקצועית ואישית רמה בינלאומית לפרטים והרשמה 050-536-4476 קומביינד מפגש בין מזרח ומערב אומנויות לחימה פיליפיניות ואינדונזיות אגרוף תאילנדי וקרב מגע טקטי קומביינד שיטות לחימה מתמחות בלחימה בידיים ריקות, בכלי נשק קרים ובשימוש פרקטי של אמצעים המשמשים אותנו בחיי היום-יום. האימונים מקנים ערכים, כושר גופני, טכניקה, אגרסיביות ונחישות, ביטחון עצמי וסימולציות לחימת רחוב. קומביינד, בהנהלתו ובהדרכתו של דודי טורג'מן, מדריך בכיר לקרב מגע, ירי ולחימה. קומביינד. שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לאינטרקלאב מועדון קרב שנערך כאן בפברואר 2015 כאן בעמדת השידור אלי לנדס לצידי אורי צבי שלום אורי שלום אלי לך ולצופים אורי אנחנו בקרב הזה בין איתן קגן חניכו של יהודה אשין לבין רון אוחנה חניכו של אלי פופלינגר שניים פה במרכז הזירה מקבלים הנחיות אחרונות לפני פתיחת הקרב הקרב הזה הוא קרב בעל שלושה סיבובים וכך לפחות אני רואה לפי הרישום והסיבוב הראשון אורי יצא לדרך כן, והסתערות חזקה מאוד של איתן קגן תשמע, איתן קגן הוא בחור חזק מאוד, דינמי מאוד ואיך אומרים, אין לו פחד, הוא לא מפחד משום דבר הוא נכנס לקרב, הוא פשוט מאוד נהנה מכל רגע והוא עובד מהר מאוד וחזק מאוד מצידו, היריב שלו שהוא כמובן חנה גם לא כותל קנים, כבר הוא הופיע כמה אינטרקלאב מאצלנו חניכו של אלי פופלינגר, יודע את העבודה, לא מתרגש משום עבודה של לחץ, שום עבודה של כוח והנה אנחנו רואים את העבודה, עבודה מהירה מאוד וחזקה מצידו של קגן לעומתו, רון אוחנה, מארגן את הכל, מסתדר את הכל, מרגיע את הכל הוא חוזר חלילה כן, במידה והקרב הזה יהיה באמת יגיע לשלושה סיבובים אז כרגע מה שרון אוחנה עושה זה דבר נכון מבחינת הסיבוב הראשון כי בהחלט איתן קגן פה אורי נותן המון המון משקיע את עצמו וזה נראה כאילו אתה יודע הוא כבר בסוף הסיבוב השני מבחינתו כן, למרות שתשמע אתה יודע מה אלה שמתפרצים בצורה כזו יש להם תאוויר הם סומכים על זה והרגועים יותר מסתמכים על זה שיודעים לארגן דבר יתראה יופי, יופי של שילוב של רון אוחנה יד שמאל ורגל ימין בשילוב מדויק יד שמאל לכיוון הפנים של יהודה לכיוון יהודה שתצא להגיד לכיוון של איתן קגן ואחר כך רגל ימין ישר לרגל שמאל של איתן קגן שילוב נכון, חכם, מדויק גבהים שונים, צדדים שונים, יד ורגל עבודה יפה כן, בהחלט איתן לוחץ חזק מאוד, שומר על מרכז זירה ולוקח מדי פעם את רון אוחנה לכיוון החבלים אנחנו מתקרבים לסיום הסיבוב הראשון, נותרו לנו עוד 10 שניות משהו פה מיוחד, או יפה, רון אוחנה הביא ביטה בסיבוב יפה מאוד, אבל לא כל כך הצליח לפגוע הסיבוב הראשון אורי מסתיים לו כרגע והנה אנחנו חברים כבר בסיבוב השני כאן בין איתן קגן חניכו של יהודה אשין כאמור לבין רון אוחנה חניכו של אלי פופלינגר רון אוחנה לוקח כרגע את המושכות ומנסה לקחת את איתן קגן לפינה איתן קגן אורי יוצא משם במהר מאוד כן עם החולצה הכחולה זהו רון אוחנה רק נזכיר ומצידו ממולו זהו בחולצה השחורה והכופיה השחורה הזו זהו איתן קגן ואלי אחרי סיבוב ראשון מאוד מעניין יהיה מאוד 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 מעניין לראות איך מתחיל לסיבוב השני
בינתיים הסיב הזה יחסית, לפחות מבחינתו של איתן קגן, מתחיל רגוע יותר. כן, אתה יודע, כנראה שהוא הבין שהפתיחה החזקה בסיב הראשון לא תיתן לו את הסיום של הקרב. לכן הבחור משנה את הטקטיקה, ורון אוחנה משתמש המון סיבובים, לא יודע אם כל כך מתאים לו כרגע לתת את כל מכות הסיבוב האלה. אני חושב שהם גונבות לו הרבה אוויר, יכניס אותו ללחץ בהמשך. כן, תראה, שניהם מנסים לייצר איזו מכה שאולי תהיה מכה ניצחת. רון אוחנה עם הסיבובים, וראית מקודם את איתן קגן מנסה לבצע סופרמן ג'אמפ, קצת סופרמן. כל אחד מנסה איזה תרגיל, איזה טריק שיעבוד יפה, אבל אתה יודע מה אלי? מניסיון שלנו אנחנו יודעים שמה שעובד יפה זה העבודה המחושבת והחכמה והנכונה והאיטית, לא למהר לשום מקום, לעבוד ולסבור עוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה, זה הכל. כן, לפעמים אתה יודע, גם הדברים האלה אורי, חניכים למדו שזה נותן איזשהו קרדיט גם מהקהל. הקהל פתאום מעודד יותר, מדרי. לא, לומדים את זה כנראה, אתה יודע, לפעמים רואים את זה גם בכל מיני תחומים אחרים בספורט, מבינים שוואלה, כדאי לעשות פה, דווקא פה, כדאי לעשות פה איזשהו מהלך שאולי הוא לא הכי מתבקש, אבל בהחלט גונב את תשומת לב הקהל. אתה יודע, בגלל זה הזירה הזו היא זירה טובה, בסך הכל ניסיון, אף אחד פה לא כותף איזה תואר ולא זוכה באיזה תואר ולא מפסיד שום תואר. סך הכל על מנת לצבור ניסיון, וזה מה שחשוב, וזה מה שהשניים למעשה עושים פה בזירה הזו. כן, אז הנה הסיבוב הזה גם מסתיים לו כבר, ולדעתי זה הסוף.